אתם מתנפלים עליו כשניכם. שניכם מצולמים מתועדים. לשבור לך את כל העצמות, הם מזדן בתחת. בסדר. תכף. זה היה ממוחה, כן, זה לא הסוף כאן. כן, טוב. שלחו דחוף את הניידת, הם תוקפים אותי באלימות. שלחו את הניידת דחוף את הכובלים. זה עמק, המנדה מת היום. כן. הם תקפו אותי ואת הבקר, שלחו כשאתה נהיה לדחות בפה. אתה מת, אני מת, אני חותך. אני באלימות, ברוכה גובלים, לא רק מזרח לפחות. מה זה, שעה לוקח להם להגיע? זרי, זה לא יסתם, בכל יום יירצח. בלאדם יחל לרצח פה גם. חכה, חוץ, הנה, מה אתם צלם, הנה, תראו. אם אני לא פותח, תקנה לי במשטרה, לא קוראים לי. מה נראה לך? אח שלי, הכל בסדר, תהיה סלויה. יש אלוהים בשמיים. אל תדאג. מה, יש רשת משהו שאתה רוצה לציין את הזין שלי אולי? הנהג התימני הממומר המניה כזה לא אתם בבתם מה איזה הסימן? כן, תפתח לו אותי כאן זה זה גם כן שולי בשביל לבד ביי.